מסכת בבא בתרא דף קנ"ה, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא ודף קנ"ה עמוד א', 9 שורות מלמעלה. אומרת הגמרא, איתמה, קטן ממתי מוכר בנכסי אביו? הכוונה היא קטן ממתי הוא יכול למכור בנכסי אביו. כאן מדובר דווקא לגבי קרקעות ולא מדובר לגבי מטלטלים. כי לגבי מטלטלים אנחנו למדנו שאפילו פעוטות, דהיינו בין 6 בין 7 יכול למכור בנכסי אביו. אבל לגבי קרקעות מאיזה גיל הוא יכול למכור קרקעות בנכסי אביו? אומרת הגמרא ככה. רבא אמר רב נחמן בן 18 שנה. אני בדי רבא בן רב נחמן. הוא צריך להיות ב-18 שנה, וכמובן צריך להיות של שתי שערות. ורב הונא בר חנינא אמר רב נחמן בן 20 שנה. רב הונא בר חנינא אמר בשם רב נחמן בן 18 שנה. זאת אומרת, בן 20 שנה. זאת אומרת, יש לנו מחלוקת בשם רב נחמן, האם בן 18 שנה או בן 20 שנה. שואלת הגמרא, אמיתי רב זירא, שואל רב זירא, מה עשה בבני ברק? היה סיפור בבני ברק, באחד שמכר בנכסי אביו, הוא מת. הכוונה היה בן אדם אחד שאבא שלו נפטר, והוא קיבל את נכסים של אביו, וגם הוא מכר את הנכסים של אבא שלו ומת. אומרת הגמרא, ובני בני משפחה והראו לומר, קטן היה בשעת מיתה. הכוונה, הם באו ואמרו, סליחה, איך הוא יכול למכור את הנכסים? הרי הוא היה קטן, מה זה קטן? או פחות מ-18, או פחות מגיל 20, כמו שנראה לכמה. ובאו ושאלו את רבי עקיבא, מה הוא לבודקו? שאלו, בואו נפתח את הקבר, נבדוק אם יש לו שתי שערות, ואם יש לו שתי שערות הוא זה גדול, אם לא שתי שערות הוא לא גדול. אמר להם, אי אתם רשאים לנבלו, אתם לא יכולים לפתוח את הקבר כדי לנבל אותו. ועוד דבר, סימנים עשויים להשתנות לאחר מיטה. הרי הסימנים יכולים להשתנות לאחר מיטה, כי זה לא בדיוק הסימנים של לאחר מיטה, מאשר לפני מיטה, ויכול להיות שפתאום עכשיו יש לו שערות, אבל זה לא נוגע למה שהיה לפני מיטה. עכשיו הגמרא דנה ואומרת, מי שלמה למען דאמר בן 18 שנה, זה טוב, אני בדמען דאמר בן 18 שנה, היינו דקעתו ואמרו להו מהו לבודקו. לכן הם שאלו מהו לבדוק אותו, דיינו קודם כל בן 18 שנה, ולבדוק אותו אם יש לו שתי שערות. אלא היא אמרת בן 20 שנה, כי בדקו להם היהווה. אומרת הגמרא, אלא אם תרצה להגיד לי שבן 20 שנה, מה זה יעזור לבדוק אותו? ואת נן ורר ראינו בן 20 שנה שלא הביא שתי שערות. יביא ראה שהוא בן 20, והוא אסריס, זאת אומרת, אם בן אדם בן 20 שלא הביא שתי שערות, יביא ראה שהוא בן 20, והוא אסריס, ולא חולץ ולא מייבם. הכוונה היא כזאת, הוא לא יכול לייבם, למה? מכיוון שהוא לא יכול להקים זרע לאחיו, כי סריס לא יכול להביא ילדים, ואם הוא לא מייבם, הוא גם לא יכול לחלוץ. כך אומר הרשב"ם. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן, שבעצם שבן אדם מגיע לגיל 20, לא צריך שיהיה לו סימנים בכלל, מספיק שהוא סריס. אומרת הגמרא, לא, להביט מרעלה, אמר רב שמואל ברב ריצק, אמר רב, והוא שנולדו בו סימני סריס? אומרת הגמרא, כן. אנחנו לא מדברים סתם בבן אדם, אלא בן אדם שהוא בן 20 ונולדו בו סימני סריס, שזה לא כתוב את זה כאן, זה כתוב בקידושין. אז אם נולדו לו סימני סריס, רק אז לא צריך שיהיה לו שערות, אבל אם לא נולדו לו סימני סריס, אז יכול להיות שבאמת צריכים לבדוק אם יש לו שערות, אין לו. אמר רב ואומר רב, די קנמי, תדקדק ותראה, דקטני והוא הסריס, שמע מינה. הכוונה, כתוב בברייתא והוא סריס, זאת אומרת, לא רק הוא בן 20, אלא גם יש לו סימני סריס, לכן לא צריך שיהיה לו סימנים. אומרת הגמרא, וכי לא נולדו לו סימני סריס, עד כמה? אומרת הגמרא, בסדר, אם הוא בן 20 ונולדו לו סימני סריס, אז גמרנו, הוא כבר סריס ולא צריך שיהיה לו שתי שערות. אבל מה קורה אם הוא בן אדם רגיל, שלא נולדים לו סימני סריס, עד כמה, עד איזה גיל? אומרת הגמרא, תני רבי חייא עד רוב שנותיו. רוב שנותיו, מסביר הזה הרשב"ם, 36 שנה. למה? כי בעצם שנים של בן אדם זה 70 שנה. אז חצי זה 35 עוד יום אחד, שתיים, כאילו נכנס לשנת ה-36. אומרת הגמרא, כי אתה לכבד רבי חייא, כשהגיע ילד כזה לפני רבי חייא, איכה חיש, אמר לו, ליברה. הכוונה, אם הבן אדם היה רזה ולא נולדו לסימנים, אמר ליברה, תיתנו לו הרבה אוכל, כי אולי יגדלו לסימנים. ואיברה, ואם הוא באמת שמן, אמר לו, ליכחוש. הכוונה היא שהוא לתת לו פחות אוכל. למה? הוא אומר, דעה לי סימנים, זימנו דעת המחמת חישותה, וזימנו דעת המחמת בריאותה. הסימנים האלה לפעמים הם מגיעים מחמת שהוא רזה, ולפעמים מגיעים מחמת שהוא שמן. זאת אומרת, בעצם תמיד צריך לדעת איך לטפל בסימנים האלה שיגדלו. אומרת הגמרא, איבא אלו, שואלת הגמרא, תוך זמן כלפני זמן או כלאחר זמן? הכוונה היא כזאת, אנחנו אמרנו בן 18 או בן 20. מה זה נקרא בן 18? האם זה נקרא שהוא בן 17 ויום, שהוא כבר נכנס לשנה ה-18, או בן 18 שיגמרו 18 שנה? וזה מה שאומר, תוך זמן, הכוונה שהתחיל שנת 18, או שהתחיל שנת 20. האם אנחנו רושים תוך זמן כלפני הזמן, דיינו נחשב קטן יותר, או כלאחר הזמן? דיינו שבן 17 ויום, או בן 19 ויום, הוא נחשב כאילו בן 20. אומרת הגמרא, רבא אמר רב נחמן, תוך זמן כלפני זמן. אני מדבר רבא בשם נחמן, תוך זמן זה כלפני זמן, הכוונה שהוא עדיין קטן. רבא בר רב שילה אמר רב נחמן, תוך זמן כלאחר זמן. אני מדבר רבא בר שילה שאמר בשם נחמן, לא, תוך זמן כלאחר זמן. דיינו 19 ויום זה כלאחר זמן. אומרת הגמרא, לא, דרבא לא בפירוש איתמר, אלא בכלל איתמר. מה שרבא אמר, זה לא כתוב בפירוש שתוך זמן
כלאחר זמן, זה לא בפירוש איתמר, אלא מכלל האיתמר. זה נאמר ממשהו אחר. אומרת הגמרא, דאו תוך זמן דאזיל וזה וניחסה. הכוונה, לא, סליחה, מה שרבא אמר תוך זמן, כי לפני זמן דמי, אל תביא לי ראיה משם, מה שאנחנו אומרים. ועד הרב, לא בפירוש איתמר, אלא מכלל האיתמר. הכוונה, מה שרבא אמר בהתחלה, שתוך זמן כי לפני זמן, זה לא בפירוש, אלא מכלל האיתמר. דאו תוך זמן דאזיל זבין נכסה. היה בן אדם תוך זמן, הכוונה, הוא היה בן 17 ויום אחד, או 19 ויום אחד, דזבין נכסה, הלך ומחר את הנכסים שלו, ואת הלקמד דרבא. אמר לו, לא עשה בנו כלום. בא לפני רבא, ורבא אמר, לא עשה בנו שום דבר. אמרת הגמרא, מה דחזה, מי שראה את זה סבר, משום דתוך זמן, כי לפני זמן. הוא אמר, למה לא עשה כלום? כי תוך זמן זה כלפני זמן. אומרת הגמרא, עליי, זה לא נכון. התמשטות היתר תחזה בידה, וכמשחרר לו לעבדה. הכוונה שמה, הוא ראה, הילד הזה משחרר את העבדים שלו. אומר, מה, יכול להיות באמת תוך זמן, כלאחר זמן. אבל הוא רואה שהילד הזה ממש עושה שטויות, ומשחרר את העבדים שלו. הוא אומר, שמע, אם ניתן לו גם למכור את השדות שלו, ימכור את הכל. אז לכן הוא עצר אותו לגמרי. אומרת הגמרא, שלח לו לגידל בר מנשה לרבה, ילמדנו רבנו, תינוקת בת 14 שנה ויום אחד, יודעת בטיב מסע ומתן, מהו? הכוונה תינוקת, ילדה, שהיא בת 14 שנה ויום אחד, ויודעת בטיב מסע ומתן, מה יהיה הדין אצלה? אומרת הגמרא, שלח לו, אם יודעת בטיב מסע ומתן, מקחה מקח וממקרה ממקה. הכוונה היא כזאת, אם אתה רוצה להגיד שהיא יודעת בטיב מסע ומתן, אז אין בעיה, היא יכולה למכור ויכולה לקנות. שואלת הגמרא, מה הבעיה? בלי שתח לתינוק. למה אנחנו אומרים תינוקת? הרי בוא נגיד, כמו שהגמרא תמיד מדברת על תינוק, למה אנחנו אומרים לגבי תינוקת? נגיד תינוק. אומרת הגמרא, לא, מעשה שהיה ככה היה, זה היה הסיפור, מה אתה רוצה? יכול להיות גם תינוק, אבל הסיפור היה עם תינוקת. שואלת הגמרא, אבל איש נוכלי תינוקת ב-12 שנה ויום אחד, למה שלא שולח לו לגבי תינוקת בת 14? ב-12 שנה ויום אחד כבר גדולה. אומרת הגמרא, נכון, אבל מעשה שהיה ככה היה. אז בעצם השאלה נשאלת גם על תינוקת ב-12 שנה ויום אחד, גם נשאלת השאלה. רק מה הייתה השאלה בין 14 שנה ויום אחד? זה היה מעשה. אומרת הגמרא, הוא פחות מבין 20 דאזל זבין נכסה. היה בן אדם פחות מבין 20 שהלך, דאזל זבין נכסה, הלך מחר את הנכסים אבוע כגידל בר מנשיה. זאת אומרת שהוא הלך ומחר את הנכסים של אבא שלו כמו גידל בר מנשיה. אומרת הגמרא, במקרה כזה שהוא עשה, זה המקרה של הסיפור. אומרת הגמרא, אתה לקמד רבא. רק שנייה אחת. אומרת הגמרא, אתה לקמד רבא, בא לפני רבא. אמרו לקרובי, עכשיו מה קרה? שהוא הלך ומכר את הנכסים שלו לאנשים זרים. אומרת הגמרא, ובא לפני רבא. אמרו לקרובי, זי לאכול תמרי ושדי בקשיה, תבי רבא. הכוונה היא כזאת, תבוא לפני רבא ותאכל תמרים ואת הגרעינים תירק. שרבא יראה שאין לך שכל, ואם אין לך שכל, אז הוא יבטל את המחירה שמכרת להם. אומרת הגמרא, עבד אחי, הוא עשה את זה ככה. אמר לו, זבין אלה, זבין אלה. בא רער, זה אומר לו, שמה, מחר שלו לא מחר. למה? הוא ילד קטן, מה הוא מתעשה ככה? אומרת הגמרא, כי כתבו להשתרה, אז מה קרה? הוא הרי מכר את הנכסים. והבא לפני רבא, והלך וירק את הנכסים, אז רבא אמר, המחר לא מחר. אז רצו לכתוב שטר שהמחר לא מחר. אוקיי, אז באו הקונים ורצו באמת כן לקנות. אז מה הם עשו? אומרת הגמרא, אמרו ללקוחות, זיל אימא לרבא מגילת אסתר בזוזה שטרה דמר בזוזה? אומרת הגמרא, סליחה, לך תגיד לרבא, כל הכבוד לך, אתה לא הצלחת למכור לנו הכל טוב ויפה. אבל תשאל את רבא, המגילת אסתר עולה זוז. גם השטר הזה עולה זוז? מגילת אסתר זה דבר ארוך, וזה עולה זוז. גם השטר הזה עולה זוז? מה, זה לא מסתבר? כאילו אמרו לו דבר שעם שכל. אומרת הגמרא, אז אל אמר לי, הלך ואמר את זה לרבא. אמר לי, זבינה, אמר לו, וואי, אתה מבין ככה? אז זה מחר שלך מחר. אומרת הגמרא, אמרו לקרובי לקוחות הגמרא, אמרו לו, הקרובים שלו, הלקוחות אמרו לו, שישאל את השאלה הזאת, אבל הוא בעצמו, אין לו את השכל להגיד את השאלה הזאת. אמר לו, מסבר אלי סבר. כי אם זה מסבר אלי סבר, מה די ידע? הכוונה היא, נכון, הוא הבין את זה. ואם הוא הבין את זה, סימן שהוא באמת ידע שהוא מחר מחר. שואלת הגמרא, והי דעבד אחי? אז למה הוא זרק את כל הגרעינים של התמרים? אומרת הגמרא, חוצפה יתר טעו, דעבבי. היה לו חוצפה יתרה שעשה לו את זה. זאת אומרת, הילד חצוף, הוא לא ילד נורמלי. אבל אין החינם, יש לו זכן, והמחירה שלו זה מחיר העם. אומרת הגמרא, אמר רב הונה ברד רב ישוע. ולעדות, עדותי עדות. הכוונה, כל מה שאנחנו אומרים, שהמחירה שלו לא מחירה, זה דווקא במחר, אבל הוא יכול להעיד, זאת אומרת, הוא יכול להעיד שהקרקע הזאת היא שייכת לך. אומרת הגמרא, אמר מזוטרה, לא אמר אלה למטלטלה, אבל למקרקע לא.
אומר רב זוטרא, כן, הוא יכול להעיד על מטלטלים, אבל לא על מקרקעות, על קרקעות. שואלת הגמרא, אמר לרב אשי למר זוטרא, מה יש לו מטלטלה דזווינה זווינה? למה לגבי מטלטלה? כי אנחנו אומרים שהמכר שלו מכר, אלא מעתה, אם ככה, בוא תראה, עתנן, הרי כתוב ככה, פעוטות מכחן מקח, וממכרן ממכר במטלטלים. אחי נמי דעדותן עדות פעוטות, זה ילד בן 6-7. אז אתה אומר שהמכר שלהם, והמקח מקח והמכר מכר במטלטלים. אם כן, אם אתה רוצה להגיד שיש להם מקח וממכר במטלטלים, אחי נמי דעדותן עדות, אתה רוצה להגיד שכל מי שיש לו המחירה, אז הוא גם יכול להעיד עדות? אמר לו, סליחה, אתם בעינה ועמדו שני האנשים, לגבי העדות כתוב ועמדו שני אנשים, ולייקה, הם ילדים קטנים ולא יכולים לעמוד, אין הכי נמי הם יכולים למכור, כי רבנן גזרו שהם יכולים למכור, אבל לגבי להעיד כתוב ועמדו שני האנשים. אומרת הגמרא, אמר המימר ומתנתו מתנה. בא המימר ואומר, ולא רק זה, אלא המתנה שלו מתנה, זאת אומרת, הילד לא יכול למכור לך, אבל אם הוא נותן לך מתנה, מתנה מתנה. שואלת הגמרא מיד, אמר לרבה שלי, המימר, רשתה ומזבין עמקה בלזוזה, אמרת דלא, דיל מוזיל ומזבין, כל שכן מתנה דלא מטילה ולא מידה. אומר לך, למה לגבי מכר אתה אומר לי, שהוא לא יכול למכור, למה? שמכיוון שהוא מקבל כסף, אתה אומר שיכול להיות שהוא ימכור את זה יותר בזול. כל שכן מתנה. שבאמת הוא ייתן מתנה בחינם, איך אתה רוצה להגיד שהוא לא יכול למכור, אבל לתת מתנה הוא יכול לתת מתנה, מה הסברה? אמר לה, ולטעמך, זווין שמי חמשה בשיטה, אחי נמי דזבין דזבין, מה אתה רוצה להגיד לי? מה קורה אם הוא מכר משהו ששווה 5-6? אז כאן הוא הרוויח, אז מכר מכר? לא! אלא קיבלו לרבנן דיינוקה בקר ודעתגה בזוזה, אלא הרבנן יודעים שהתינוק, הדעת שלו קרובה לגבי כסף, והיא אמר זווין דזבין, זימני דמקרקע של זוזה, אז איל מזבן לכולה נכסה דאבוה. זאת אומרת, הרבה פעמים יקרקשו לו את הכסף, וילך למכור את הנכסים של אבא שלו. אבל גבי מתנה, אילם דאב ולענה מיניה, לא אבי יאיב למתנה. זאת אומרת, אם לגבי מתנה, אז ככה, אז בשלמה לגבי כסף, אתה מראה לו כסף, הוא תיתן אפילו קצת כסף, הוא ימכור לך את זה. אבל לגבי מתנה, הוא לא נותן לך מתנה, כי אתה לא נותן לו שום דבר. אז לכן, אם אין לו ענה ממך, לא, הוא לא נותן לך מתנה. אמרו רבנן, תהיה במתנתו מתנה, דלעביד ולמילה, הכוונה שהמתנה שלו תהיה מתנה. למה? כדי שאנשים יעשו לו טובות, כדי שיהיה לו קשר עם האנשים דאביד למילה. אז מכיוון שככה, המתנה שלו כן מתנה, אבל המכר שלו לא מכר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. עכשיו נראה את ההלכה. שנייה. בקריאת התורה בימות החול, וכן בראש חודש ובכל המועד, בחנוכה ובפורים, רואים את הקדיש לאחר שעלו כל הקרואים, ונשלם מיליון הקרואים. הכוונה היא בקריאת התורה בימות החול, שזה 3 עולים, ראש חודש זה 4 עולים, חול המועד זה גם 4 עולים, חנוכה ופורים זה גם 4 עולים, אומרים קדיש אחרי שעלו כל הקרואים ונשלם מניין הקרואים. סליחה, חנוכה זה גם 4 עולים. אמירת הקדיש לאחר קריאת התורה בימים שמוציאים מהם שתי ספרי תורה תלויה אם מניין הקרואים נשלם בספר התורה או שהוא נשלם בספר השני. זאת אומרת, אם ימים שמוציאים שתי ספרי תורות, תלוי אם מניין הקרואים נשלם בספר הראשון או בספר השני. ועכשיו מתחיל להסביר. בכל המועד פסח עולים לתורה 4 קוראים, ומוציאים 2 ספרי תורה, בראשון עולים 3 קוראים, וקוראים לפניהם פסוקים מעניין חג הפסח, ובשני עולה הקורא הרביעי וקוראים לפניו בקורבנות חובת היום. הכוונה בפסח, בכל המועד בפסח, 2 ספרי תורות. דבר ראשון על פסח, והדבר שני, קורבנות חובת היום, זה הספר תורה השני. אז הוא אומר, כיוון שמעניין 4 הקוראים אינו נשלם אלא רק אחר קריאת ספר התורה השני, הכן אומרים מחצי קדיש לאחר הקריאה רק לאחר שסיימו לקרוא ספר תורה השני. מכיוון שבעצם נגמר הכל רק כשאתה גומר את הספר השני, אז לכן אומרים את זה רק כשנגמר ספר השני אומרים את הקדיש. כמו כן בראש חודש טבת שהוא בימי חנוכה מוציאים 2 ספרים, בראשון עולים 3 קוראים, וקוראים לפניהם את קריאת התורה של ראש חודש, ובשני עולה הרביעי וקורא לפניו בקורבן הנשיאים. שהיא קריאה של חנוכה, רק לאחר קריאה בספר התורה השני אומרים קדיש, וכיוון שאז נשלם עניין, הבעת הקוראים, זאת אומרת בראש חודש טבת, שזה חנוכה, אז אתה מוציא ספר תורה ראשון, קורא ראש חודש, ספר תורה השני, אתה קורא את החנוכה, רק אז אנחנו עושים את הקדיש אחרי ספר תורה השני. מה הדין במקרה אחר? נראה בעזרת השם, מחר בהלכה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.